שלום וברכה לציבור הקדוש. אנחנו נמצאים עם ירצה השם בשבת בשלח, שבת שירה, וגם ט"ו בשבט. היום יום ט"ו בשבט, אז נשתדל לדבר גם על ט"ו בשבט, חוץ ממה שנדבר עם ירצה השם, על פרשת בשלח. בפרשה שלנו יש את הנושא המרכזי, זה שירת הים, קריאת ים סוף. בואו תראו כמה השפעות היה לשירת הים, לקריאת ים סוף. קריאת ים סוף גרמה ליתרו לרצות להתגייר. מה שמועה שמע הוא בקריאת ים סוף? הוא התגייר, הוא זכה לחתן כמו משה, הוא זכה לחתן כמו אלעזר, נכד כמו פנחס, הוא אליהו הגואל של ישראל. הוא דאג ל-78,000 דיינים בעם ישראל, שכשמשה רבינו נפטר, אז עם ישראל היה לו שכבה של מלא דיינים שימשיכו את התורה ולא יהיה שבר, כאילו אם אין את משה אין כלום. רחב, 40 שנה אחר כך, 8 כהנים, 80 נביאים מזרעה, אשתו של יהושע בן נון, נתנה חיזוק לכל ישראל להיכנס ולכבוש את כל ארץ ישראל. ומה היא אומרת? כי שמעתי אשר הוביש השם את מי ים סוף. 40 שנה אחר כך, זה היה השמועה שגרמה לרחב, לרצות להתגייר ממצב שהיא הייתה. אילי מואב יוחזה מורד, כותב חתם סופר בפרשת השבוע. מי זה אילי מואב? אילי מואב זה השרים של מואב. מי הם השרים? הוא אומר, זה בלק ובלעם. בלעם היה אחד מהיועצים של פרעה, רואה מה קרה ליתרו. אילי מואב יוחזה מורד, אומר רמז, בלק בלעם זה גמטריה של המילה רעד. אחז אותם רעדה, הם קלטו מה קורה בקריאת ים סוף, הם הבינו שהם בצרות. זה אילי מואב וחזה מורד. לא רק את זה, לדורי דורות, כל מי שאומר שירת הים, הביא את זה המשנה ברורה, את הזוהר הקדוש, מי שאומר את שירת הים בשמחה ומרגיש כאילו הוא עבר בים, הקדוש ברוך הוא מוכר לו על כל עוונותיו. תראו את ההשפעה שהייתה לקריאת ים סוף. חוץ מאותו דור, שראתה שפחה על הים, מה שלא היה יחזקאל בן בוזי, שהיה להם את כל מה שהיה להם. אבל ההשפעות של קריאת ים סוף, הן לא השפעות מקומיות. הן השפעות עד דורנו זה. כל אדם רואה מה הכוח. אני רוצה אבל להביא לכם, בתוך שירת הים יש פסוק. אבל כדי שנבין את העוצמה של הפסוק, אני אתחיל עם סיפור, עם שאלה. היה בחור שגר, אני חושב, בבאר שבע. והבחור הזה, המשפחה שלו חילונית גמורה. אין שום קשר. אני לא יודע בסייעת הדשמיה, באיזושהי דרך, הוא מצא את הדרך לאיזו מדרשה. והוא התחיל לשבת ללמוד, וחשקה נפשו בתורה. ונלחמו בו מפה, ונלחמו בו משם, והיה לו קשיים. הבחור הזה הגיע לישיבת קריית מלאכי, הוא למד שם 3 שנים, הוא נהיה מובחר בישיבה, ואז הוא התקדם מישיבת קריית מלאכי, לישיבת יד אהרון בירושלים, של הגאון רבי יהושע אייכנשטיין. והוא נעשה בכיר הישיבה. הבחור הזה התארס, הרב אייכנשטיין נסע לאירוסין שלו לדבר על הבחור. כשהרב אייכנשטיין חוזר, ראש ישיבת יד אהרון, הוא שואל את הרם שלימד אותו בישיבת קריית מלאכי, יש לי קושייה עצומה. אבא של הבחור הזה מעולם לא התפלל שהבן שלו יגדל בתורה. אם הוא יתפלל, אולי זו תפילה הפוכה, שהבן שלו יעזוב את התורה. אמא שלו מעולם לא התפללה בשעת הדלקת נרות שבת, שהבן שלה יתחזק ויגדל בתורה ויעיר, הנשמה שלו תעיר. והוא הגיע ונעשה בחיר הישיבה. בחור שהגיע להישגים כבירים. לעומת זה, יש לי בחורים שהאבא לא מפסיק להתפלל. האמא לא מפסיקה לבכות ולהתפלל. ונונו, איך זה קורה? הביא לו הרב גולדלט, הוא רם בישיבת קריית מלאכי, שלה הקדוש בפרשת השבוע. השלה הקדוש כותב, יש פסוק, זה כלי וענווהו, אלוקי אבי וארום ממנו. אומר, זה כלי, מי שלא מעניין אותו, לא אבא, לא אמא, לא אחים, לא אחיות, לא חברים, לא שכנים, לא רבנים, איזה רבנים יש לי? אני מחפש לעשות את רצון כלי, וענווהו,
אומרים חזל, זה אותיות אני והוא. וביחד עם הקדוש ברוך הוא ארבע עיניים. טיפול פרטי של הקדוש ברוך הוא. VIP, רק הקדוש ברוך הוא מטפל בו, והוא מרים אותו למעלה. כי הוא עבד לבד, אומר כשהוא, אתה היית לבד, איתי, אתה לא לבד, אני איתך. אבל אלוקי אבי, מי שלומד, כי זה האווירה, הוא צריך תמיד את האווירה, את התנא דמסייע, את אלה שיעזרו לו ללמוד, את המתפללים שיהיו איתו, את כל השכנים, את כל האנשים שרק יסייעו לו. הוא לומד, מגיע לו שכר, אבל אתם יודעים מה השכר? והרום ממנו, אני ארומם אותו. אבל זה כלי, אדם שעובד לבד, עומד בניסיון וגדל לבד, וענווהו, אני והוא ביחד. אמר אותו רב גולדבלט, הבחור הזה, אף אחד לא מתפלל עליו, הוא עבד לבד. הוא הגדיל זה כלי, אני והוא. הקדוש ברוך הוא היה איתו, נתן לו סייעתא דשמיא עד למעלה. לעומת זאת, מי שלומד, אבל כי זה האווירה, זה המקום, אבל הוא לומד. הוא יזכה לרוממות, יזכה לסייעתא דשמיא, אבל לא כמו הראשון. אני רוצה להביא לכם. שמי שיסתכל, יראה דבר מאוד מאוד מדהים. שמעתי את זה, קודם כל, אני אגיד את הרעיון הזה, שמעתי את זה מהרב קליין. הוא אומר, מה קורה במלחמה עם החמאס עכשיו? הוא אומר, אתה רואה בתי חולים, אתה רואה בנייני מגורים, אתה רואה בתי ספר, הכל כאילו תמימים. הכל תמים, הכל נראה בסדר, בתי ספר, הכל בטוב, בחמאס, כן, בעזה. אתה נכנס בפנים, כל מקום, פיר, מחסן, מנהרות, אתה מבין שהכל שקר, הכל כלפי חוץ, מה נראה? הוא אמר, יסוד, שהיצר הרע נלחם איתנו, תמיד כמו אותה מלחמה שיש לנו בגשמיות בדור. אם זה המלחמה, אתם יודעים איפה היצר הרע מפיל אותנו? אתה רואה הרבה אנשים שהם נראים טוב, הם מתנהגים טוב, אבל איפה הבעיה שלהם לקדש שם שמיים? בסתר. מה המנהרות שיש לו בתוך הלב? איזה פירים יש לו? מה הוא מדבר כשהוא לבד? המבחן הוא בזה כלי. אתה רוצה ניסים? אתה רוצה סייעתא דשמיא? תדע איפה המבחן. אני רוצה להמשיך. לא יודע אם שמתם לב, בקריאת ים סוף, מביא האור החיים הקדוש ברוך הוא. ארבע כיתות היו בעם ישראל. ארבע כיתות. רבע מתייאשים, רוצים להתאבד. רבע רוצים לחזור למצרים, בוא נעשה הסכם שלום. ניכנע, נגמור את הסיפור. רבע, כבר מתים, נלחם איתם לפחות, ממקום. רבע, האחרון, צדיקים, נתפלל. בוא נתפוס אמנות אבותינו בידינו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא. אתם ילחם לכם, ואתם תחרישון. שואל האור החיים, מה זה אתם תחרישון? תפילה בשעת צרה היא מצווה דאורייתא. גם לפי הרמב"ן, בשעת צרה, חיוב מהתורה להתפלל. התורה מחייבת. אין דבר שעוזר יותר מתפילה. מה אכפת לך שיתפללו? שיסעו ויתפללו. למה דבר אל בני ישראל וישאו? כותב האור החיים, יסוד אדיר. אני רוצה לדבר על זה, לא סתם אומרים קשה זיווגו של אדם כקריאת ים סוף, קשה מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף, כי שם עומדים באותה נקודה שעמדו בני ישראל בשעת הדבר הזה. אמר אור החיים הקדוש, היה מידת הדין מקטרגת על ישראל. ראיתם 10 מכות, ראיתם ניסים, ראיתם שמתו 4 חמישיות, ראיתם גם את הברכה, ראיתם גם את הכללה, בעיניים. הללו עובדי עבודה זרה? אתם עוד פוסחים על שני הסעיפים? אתם עומדים על הים ואומרים, מי יעזור לנו? נשמור את פסל מיכה, אולי הוא יעזור לנו אם ניתקע? או הקדוש ברוך הוא? כשמידת הדין מקטרגת, הוא אומר, גם כשהמתפלל, התפילה לא מתקבלת. התפילה נעצרת. אומר האור החיים הקדוש, יש דבר אחד שמעורר ומחזק את מידת הרחמים. מהו? דבר אל בני ישראל ויסעו. תבטח בהשם, טיסה בתוך מים, ים סגור, אתה נמצא, תיכנס בטיסה. הוא אומר, מי שיש לו אמונה, האמונה בשעת הקושי
היא מעוררת את מידת הרחמים, מגבירה. וכשהיא מגבירה את מידת הרחמים, אז היא בקעה מים. וכשמתרבים הרחמים, ממצב של הללו והללו עובדי עבודה זרה, כמעט רוצים לחלות אותם, מה קורה איתם? תסתכלו איזה פלא אדיר. 10 ניסים על הים, 10 ניסים נעשים להם, נעשים להם עשר ניסים נעשים להם בים, פירות של גן עדן, אבנים טובות ומרגליות, חלונות, רואים, לא צריך אפילו לרדת, ירידה, כפרו תאומות, יש להם רצפה, הולכים, רואים עצים, אילנות, מה אתה צריך אילנות? תעבור את הים, עכשיו מעניין אותי אילנות, תעבור בפארק שבחיים לא ראית כמו לו יופי. מתי? כשהתגברה מידת הרחמים. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם קושייה, שמישהו שאל אותי, והרגשתי פעם ראשונה, אני חושב שזה רעיון עצום. היה 10 מכות. מישהו מאיתנו, אותם יהודים שעודים על הים, שתו בכוס מים, זה שותה יין, וזה שותה דם, וזה שותה מים. זה הולך שומע צרחות של צפרדים, משתגע, סוגר את האוזניים, כאב ראש, מיגרנה, והשני הולך מטייל, בלי להפריע לו שום צפרדע. זה רואה הריות רועד ובורח, וזה רואה את הג'ונגל, ספארי בחינם, מטייל. זה בא עם הקוטב, והוא רואה את הקוטב, כל אחד בא עם... ראיתם 10 מכות, יצאתם ממצרים בניסים, ראיתם את מכת בכורות, הקדוש ברוך הוא עם משה אומר לכם, תעברו את הים. מה הניסיון? צריך שנחשון, ועד היום כולם מזכירים, מעשה נחשון, להיות הראשון שקופץ. מה הקושי? אתם יודעים מה כתוב פה? יכולים להיות כל הניסים, אתה יכול לדעת את הכל, אבל בשעת הניסיון, אדם כאילו מאבד את כל הדרגות שלו. הוא עומד מול ים, גואש, סוער, רועד מפחד, לא יודע איך להיכנס. למה השם עושה לו את זה? למה השם לקח לו את כל הידיעות שלו? כי בניסיון, מה יעורר את הרחמים שיציל את הבן אדם? זה כשהוא רואה שהכל סגור, הכל חתום, והוא נשאר עם אמונה. זה כלי. אז זוכים לבן, זהו. זה מה שמעורר את מידת הרחמים. פה היה צריך מסירות נפש של נחשון, לקפוץ לתוך המים, לבקוע את הים, לקרוע את הים. זה לא הולך סתם. רק כשיש את המסירות נפש, שם זוכים. אז זכו לכל הניסים. הרבה פעמים בשידוכים, יש מפחי נפש, אכזבות. ראית ניסים בכל הילדים? מה אתה לחוץ פתאום על הילד הזה? שמעת ניסים אצל כולם. למה אתה עכשיו לחוץ? כי בשעת הניסיון, השם לוקח לפעמים לבן אדם את כל הדרגות שלו. הוא מעמיד אותו לבד. למה? כי אם אתה רוצה ברכה, כמו שראינו בקריאת ים סוף, איזה ברכה הם קיבלו? הברכה היא שהכל חשוך, ואתה נשאר עם אמונה, ואתה לא נשבר וממשיך הלאה. אותו דבר, קשים מזונותיו של אדם כקריאת ים סוף. זה הקשים. מה היה קשה? כי אתה עומד מול ים בלי כל הדרגות שלך. בלי כל הכוחות שעוזרות לך לעבור את הניסיונות. זה הניסיון. האדם בפרנסה, הוא לא רואה אור, הוא לא יודע מאיפה הוא יצא. והוא נשאר עם אמונה, נשאר עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שמעביר אותו. זה מה שמוציא אותו. אני רק רוצה להוסיף לכם, דבר מדהים, שכותב אותו רב לוי יצחק מברדיצ'וב בספרו קדושת לוי פה בפרשה. הוא אומר, מה זה המילה אז? אז ישיר. ודאי שאז, הם לא שרו היום, שרו אז. ב', מה זה ישיר בלשון עתיד? אז שרו. אתה מספר לי מה הם עשו? יש כמה פירושים, רש"י וזה. הקדושת לוי אומר, אתה יודע מהי פסגת האמונה? איפה הדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות? אז, כשבני ישראל עומדים במצב אבוד, המצרים מאחור זורקים חיצים, החיצים חוזרים אליהם, הם מתאבדים, לא רואים כלום, רוצים להרוג אותם. אתה רואה חיצים חוזרים אליך דרך נס, הענן מחזיר חיצים. ממשיכים. חיות רעות מהמדבר, הים גואש ולא רוצה להיבקע, אז, באותו רגע שהיו במצב הזה, הם אומרים, אנחנו לא לבד, אנחנו עם השם. זה כלי. והם קיבלו על עצמם שהם ישירו שיר להשם. כדי לשיר, אתה צריך להיות רגוע.
אדם לא מסוגל לשיר כשהוא במתח שעומד למות. איפה היה המבחן? נכנסים לתוך ים, ביבשה, בתוך הים. אתה רואה את המים חומה, יש פירות של גן עדן, אתה עוצר, אתה מברך. תן לי לצאת מהבור הזה, תן לי לברוח, מה עכשיו אני אתחיל לאכול פירות? זה לא הזמן שלי, זה לא ט"ו בשבט שאני אוכל עכשיו פה פירות, ומתחיל לעשות את הכל. הם אוכלים פירות של גן עדן, אתם יודעים מתי? כשהם רואים שהם בתוך הים, הם מרגישים ביבשה. פסגת האמונה היא כשיש את החושך הגדול, ואתה לא נשבר. אז, באותו זמן שהם קיבלו על עצמם ישיר, זה מה שגרם להם את כל ניסי קריאת ים סוף. כך כותב הקדושת לוי. אני רוצה לספר לכם. התקשר אליי היום אברך. בלי עין הרע יש לו 10 ילדים, אני חושב. 9 או 10 ילדים. נגדיר את זה ככה. מאתגרים מאוד. הבית שלו אף פעם לא צבוע, כי אומר חבל לצבע אותו. כל מה שישלם בבית, זה דבר שלא יכול להישבר. כי כל מה שיכול להישבר כבר נשבר. לעשות פסח עם כאלה ילדים בבית, אתם מבינים בעצמכם שזה מבצע פסח אמיתי. הוא יושב עם הילדים, מוציא אותם, נקה את הבית, עוזר לאשתו. בלילה גמור, ממוטט, אחרי יום עבודה, יום של מלחמה. גם 10 ילדים, גם עבודות בתוך הבית, גם בייביסיטר, גם מוציאים לו את הנשמה עם כל הדברים. אני עכשיו אלך ללמוד בבית מדרש, יש לי את כל התירוצים, עוסק במצווה, פטור מן המצווה. גם אם אני אלך לבית מדרש, אני אצליח ללמוד חזק? לא כל כך. אני לא מרוכז, אני עייף. אבל הוא, זה כלי, לבד. אין אווירה בבית מדרש. הלך לבית מדרש, ברמות, ליד איפה שהוא גר, נכנס לבית מדרש ללמוד. עכשיו לומד, ניגש אליו שם אברך, אומר לו, לחמי, לשבר שלי, יש לו עמותה, שעוזרת לכמה אברכים. יש לי רשימה קטנה של קבוצה קטנה של אברכים לקראת פסח. הוא ראה איך שהוא לומד, הוא מכיר אותו כשהוא אברך רציני, אבל הוא בא לשם כשהוא עייף וככה הוא לומד. אמר לו, אתה ככה באת ללמוד? אני רושם אותך גם ברשימה. טוב, מה יזיק שיקבל עוד כמה מצרכים לחג? הוא אומר, אני חושב עם 14, אמר לו, זאת היה אברך 15. רשם אותו בלילה, יכניס אותו לתוך הרשימה. הוא אומר, באמת, לפסח קיבלו קצת מצרכים, קצת עופות, קצת ינות, בסדר. לא מי יודע מה, אבל גם טוב, אכפת, קיבלנו. הוא אומר, מה קרה? בעל העמותה הזאת נסע לארצות הברית. אמר, תשמע, יש לי פה 15 תלמידי חכמים, בני עלייה, אנשים שיושבים ולומדים, לא מעניין אותם כלום, מעניין אותם רק לימוד. העשיר שמע, אמר, אני רוצה להיות שותף איתם בתורה. הוא נתן 7,000 שקל בחודש לכל הקבוצה של ה-15 אברכים האלה, למשך שנה. שנה. כולם נכנס. הוא אומר, בוא נתאר לעצמנו, הייתי אומר, אני פתוח. גם בין הזמנים, גם ניסן. למדתי בבוקר, למדתי קצת בצהריים, למדתי עם הילדים. אני עייף. אני מחר, יש לי עוד יום של מלחמה. עוד יום של ערב פסח. אבל זה כלי. אתה מוסר את הנפש בשביל כלי, וענווהו. אתה הנוי של השם בעולם. אתה פרח. איתך יש טיפול מיוחד. שנה שלמה השם ישחרר ממך עול הפרנסה. שנה שלמה. אז הוכים לבן והוא. אבל אלוקי אבי, אני לומד כשאני צריך, כשאני יכול, כשקשה לי, אני מרשה לעצמי. בערו ממנו. קבל סייעת הנשמעיה. אבל לא מי יודע מה. אתה רוצה? מעל הטבע? יש לך פה מפתח. להיות עם זה כלי. וכמה השלה הקדוש הזה, הוא אור לחיים. אור. לפעמים יהודי אומר, מה קורה? מה השם רוצה ממני? למה יש לי את החושך הזה? אבל הוא לא נרתע. הוא יושב בתוך אותו חושך וממשיך הלאה. אני רוצה להביא לכם, שרב שולם שבדרון המשיל את בני אדם שעוברים את כל מאורעות החיים ולא עוצרים רגע להתבונן. הוא אומר שהיה במלחמת ששת הימים, איזה צלם עיתונות שהצטרף ללוחמים. והוא צילם כל מיני זירות וכל מיני דברים מדהימים. הוא פתח את המצלמה, פעם היה פילים במצלמה, הוא שכח לשים פילים מרוב הלחץ. ואז הוא צילם מלא תמונות, אבל למה לפתח?
שולם, כמה תסכול היה לו. רצתי, הסתכנתי, סיכנתי את החיים, אבל אין תמונות. אמר רב שולם שבדרון, יש אנשים שעוברים חיים שלמים, אבל אין תמונה שנשארת לנצח. אין את התמונה שנשארת. מה התרוממת? מה עשית? איפה הזה כלי שנשאר אצלך? קרה לך איזה משהו? עודת? עשית עם זה משהו? תפתח את התמונה. תתרומם, אל תעצור, אל תעמוד איפה שאתה. זה המפתח לכל אדם לקבל את ההצלחה הגדולה. אני רוצה להביא לכם, מה זה כשבן אדם רוצה לנצל את התמונה? שמעתי מהרב בידרמן, שסיפר שהגיע איזה יהודייה מארצות הברית, התחתנה עם ירושלמי. עכשיו אתם יודעים שבירושלים, כולם הולכים עם מטפחות כאלה, ככה, זה. היא קנתה לאמא של הפאה, יקרה, בחוץ לארץ, אמריקאית, ככה. בעלה אמר לו, תמי, את יכולה ללכת איך שאת רוצה, אבל את שואלת אותי, מה, אני יותר שמח? אני יותר שמח ככה. היא אמרה, בוא תן לי לראות אם אני מתרגלת לצורה הזאת. היא לבשה, אני נראית בסדר, ישרה עם זה. טוב, היא נשארה עם זה. אמא שלה אמרה לה, זה היה בימים ההם, שהיה עוני גדול, מי נסע מארצות הברית לארץ? אמרת לה, אמא, אני לא רואה אותך. צלמי לי תמונה, צלחי לי את התמונה שלך. היא אמרה, אני אשלח לאמא שלי תמונה עם הפאה שהיא קנתה לי, שהיא תראה כמה אני נראית. אני לא אשלח לך שאני השתניתי לגמרי, תיבהל, מי יודע מה קורה לי. אני אשלח לה תמונה כזאת. אמר לבעלה, אני אשאל את הגאון רבי יוסף חיים זוננפלד, חכימא דיהודאי רבה דירושלים, אני אשאל אותו, מה הוא אומר? הוא ניגש לרבי יוסף חיים זוננפלד, הוא אמר, תחשוב, אם זה התמונה היחידה שתישאר לאשתך, היום כל דבר מצלמים, אין דבר שלא מצלמים. פעם, היה בקושי תמונות, תחשבו לפני 100 שנה, 80 שנה, היה תמונה, אתה יודע, אחת בכל החיים. אמר, אם זאת תהיה התמונה האחרונה שלך בחיים, ככה את רוצה שהילדים שלך יזכרו אותך? איך את רוצה שיראו אותך? היא התלבשה כמו שהיא מתלבשת כל השנה, את התמונה הזאת היא שלך. סיפר הרב בידרמן, זו התמונה היחידה שנשארה לה לסוף החיים. אדם צריך לדאוג איזה תמונה אתה משאיר. אין בן אדם שהוא לא עוצר ומתבונן, כמה חסדים עושה איתו השם. המבחן הוא עם איזה תמונה אתה הולך, עם איזה תמונה אתה נשאר. מוריי ורבותיי, אני רוצה להביא לכם, זה כולם מדברים, מה העומק של העניין שמי שאומר שירת הים בשמחה, מוחלים לו על כל עוונותיו. מה העניין שם? אומר כל יום שירת הים, מה הקשר? עם כל עוונות צריך אלול, ראש השנה, חמש שינויים ביום הכיפורים, ואולי ואולי. אני אמרתי שירת הים בשמחה, נמחק, איך זה עובד? תשמעו טוב. לשיר כל יום, יש לבן אדם יום ככה, יום ככה. איך אומרים העולם? יום אסל, יום בסל. ימי השנאה קורא לזה רבנו תם, ימי אהבה, יש ימים שהולך לו, יש ימים שלא הולך לו. אומר, ביום שלא הולך, אתה שר להשם מתוך שמחה, על זה מוכלים לו עוונותיו. אתה יודע למה מוכלים לך לעוונות? כי אתה מראה לקדוש ברוך הוא, אני יודע להיות שמח גם ביום כזה. אני יודע להיות שמח גם בזמן כזה. אני רוצה להביא לכם, סיפרתי, אני חושב, לחלק מהשיעור סיפרתי את הדבר הזה. כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, טיפול עליהם עם אף אחד, ידמו כהבן. מה זה ידמו כהבן? כותב התרגום יונתן, שבני ישראל פחדו, אנחנו היינו עובדי עבודה זרה, אבל בזכות ששרנו להשם, ונשארנו עם אמונה מה קרה, השם עשה לנו כאלה ניסים. אז כמו שאנחנו יוצאים מצד זה, מי יצא מהצד השני? המצרים. המצרים יצאו מהצד השני. למה הם יצאו? וידעו מצרים כי אני השם. תמיד אמרת לי כדי שידעו מצרים. הם ראו כזה גילוי שכינה. מה יעשו המצרים? ירצו לחזור בתשובה. ישוררו, גם הם יצאו. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, עשה הקדוש ברוך הוא נס. ידמו כאבן. הם דממו. מלשון דממה. הם לא הצליחו לשיר. איך בלבל אותם הקדוש ברוך הוא? למה הם באמת לא הצליחו לשיר? למה הם לא הודו כמו פרעה שאמר, מי כמוך באלים השם, זכה מפרעה הרשע, מזה שעשה את כל הצרות להיות מלך על נינווה. תראה מה זה כוחה של תשובה. תראה מה הוא זכה להיות. למה כל המצרים שתקו ולא אמרו כלום? הם היו פחות רשעים מפרעה.
אומר הפסוק, סוס ורוכבו רמה וים. אצל הקוזקים, הסוס היה הדבר הכי יקר. כולם היו מנקים את הסוס, שומרים על הסוס. כשהם היו בתוך הים, כל מצרי היה עסוק בסוס שלו. לנסות לתפוס את הסוס, להוציא אותו, לצאת איתו. אז במקום לשורר להשם, במי הוא היה עסוק? במה הוא היה עסוק? בסוס. רמה וים. הוא נצא עם סוס בראש. אם הוא היה יוצא עם שירה, אם הוא היה יודע להתרומם, ממצב של מצרי, נוגס, רשע, מרושע, מתעלל בעם ישראל, היה מקבל חיים. היה צריך נס של ידמוק האבן. סיפר לי יהודי שהוא נסע ברכב ביום חמישי שעבר, ואומר לי, נסעתי ברמת אשכול בירושלים, ונסעו איתו שני אנשים, והתחילו לדבר על איזה מישהו. תמיד כשמדברים על מישהו, מיד ניגרים גם לשון הרע. הוא לא כזה כמו שאתה חושב, יש לו... ואז אחד התחיל סיפור, מה זה מעניין עליו? הוא אומר להם, חבר'ה, חבר'ה, זה לשון הרע. זה לשון הרע! הוא אומר, טוב, שתקו. אפילו שהוא התחיל סיפור, ומה זה מסקרן? יצר הסקרנות עובד. הוא אומר, חצי דקה אחרי שהם יצרו באמצע הסיפור, רכב מלפניו בלם בלימה פתאומית, והוא עוצר, הוא אומר, אני סוגר את העיניים, אני רואה שאני מתנגש בו, אני רואה שאני עוד שנייה נעצר. הוא אומר, אני לא יודע, אין לי הסבר, כל האנשים באוטו צעקו, שמע ישראל, האוטו נעצר, כמעט נגע ברכב לפניי. הוא אומר, איך הוא? כשאני עצרתי מלספר, זה כלי, מיד זכיתי לבן והוא. ניסים. אמר, תראה מה זה שבן אדם יודע להיות עם הקדוש ברוך הוא בלי לעשות כלום. אני רוצה להביא לכם משהו על ט"ו בשבט. מה הציל את כל התינוקות שהיו במצרים, בתוך הזה, בוכים התינוקות, היו נותנים להם פרי לברך עליו. מי נותן הצלה לכל כלל ישראל ברכה של תינוק בן יומו? כמה ברכה הוא מבין? מה הוא מבין בכלל? גם ברכה שלו גורמת פה ניסים בקריאת ים סוף. תראו מה זה כוח של ברכות. ניגש יהודי לרב שלום, הרב טורק, שאל את רב שלום מזמן נוירבך, נסע איתו במונית. אמר לו, כבוד הרב ישים לב, כל פעם שביקשתי מהרב ברכה על משהו, מה שהרב אמר, התקיים אחד לאחד. זכיתי שהרב גדול, איך הרב זכה לזה? רב שלום מזמן עשה לו ביד ככה. שאל אותו מה? אמר לו, הרבה צדיקים יכולים לברך אותך והברכה שלנו תתקיים. הרבה חסידים יכולים לברך אותך והברכה לא תתקיים. אתה יודע מי הברכה שלו תתקיים? מי שמרגיש את הצער של השני, והוא מברך את השני כי הוא מרגיש את הצער של השני. אומר, אדם פשוט, אבל שמרגיש, הברכה שלו תתקיים. אמר לו, אני לא אדם גדול. ככה אמר רב שלמה זלמן על עצמו. אנחנו יודעים שהוא ענק, אבל הוא אמר על עצמו, אני לא אדם גדול. אבל כל אחד שמספר לי בעיה, אני חי את הבעיה שלו, אני חש אותה. כשאני חש אותה, הברכה שלי מתקבלת, כי אני בן אברהם, יצחק ויעקב, יש לנו הבטחה ועברך מברכך. יש הבטחה שכוח הברכות נשאר למי שאכפת לו מן השני. רבותיי, אם אנחנו רואים שהיום עם ישראל סובל כל כך הרבה צרות, שראינו את ה-21 הרוגים, לא עלינו בקריסת המבנים, אנחנו קולטים איזה ניסים כל יום נעשים פה. כמה ניסים כאלה נעשים כל יום שלא קורה את כל הצרות האלה. כל אחד צריך לדעת שהוא צריך לחוש את הצער של השני ולהתפלל עליו. אני רוצה להביא, כתוב, כי האדם עץ השדה. אומר, מה זה האדם עץ השדה? אומר, הפני מנחם יגור, יש 4 מעלות לעץ מאשר ירקות. שימו לב, המעלה הראשונה של עץ, עץ יש לו שורשים שנשארים באדמה. לפי רש"י, צריך גם גזע שנשאר, הענף. לא לפי תוספות, צריך גם גזע וענף שנשאר, לא מספיק שורשים. ירק, היה גזר, תלשת אותו, אין כלום. מי שגם כשאתה קוצץ אותו, נשאר לו שורשים, יש לו משהו שאי אפשר להזיז אותו ממנו, הוא גודל בחזרה, זה אדם עץ השדה, זה אילן, עליו תברך. ברכה מיוחדת. מי שאין לו שורשים, בין רגע היה, בין רגע הלך. אין לו קיום. איזה עץ מגדל פירות לדורי דורות? דבר ראשון. דבר שני, ירק נמוך. עץ לא מסתפק במועט. הוא רוצה לגדול. הוא גדל לגובה. אדם, יש אנשים שמסתפקים במועט, רוצים להישאר קטנים.
יש אנשים שמחפשים לגדול, מחפשים לצמוח, עוד שאיפה, אני רוצה להתקרב להשם עוד ועוד, זה העבודה שלי. ההגבלה השלישית, עץ, אתה יכול להבריך אותו, לוקח ענף, תוקע אותו בצד השני של האדמה, מגדל עוד עצים, יש לו תלמידים, ירק, אין לו תלמידים, הוא גדל לבד, דואג לעצמו, הוא לא דואג לאחרים. יהודי אדם צריך להיות כמו עץ, לדאוג גם לאחרים. מה הדבר הרביעי? הדבר הרביעי, עץ יש לו צל. גם מי שלא, הוא לא מכיר אותו, הוא מקבל את הצל שלו. הוא נותן לכולם צל. יש אנשים שמוכנים לעזור רק לאנשים שהם מכירים. רק אנשים שיש להם אינטרס. אתה יודע איפה המבחן? תהיה כמו עץ, אומר הפני מנחם. תעזור לכל אדם, איפה שהוא נמצא, מה שהוא עושה. אתה תחפש איך לרומם אותו, איך לתת לו הצלחה, איך להצליח אותו. אני רוצה לספר לכם, ובזה אני מסיים. ראיתי את הסיפור, אני לא זוכר איפה קראתי אותו. יש נהג באשדוד, קוראים לו מוטי, נהג הסעות. הוא חסיד. הוא קצת יודע לשיר, יש לו קול יפה, והוא נהג הסעות בחברת הסעות. כל יום הוא מסיע איזה נסקנות רוסיות, מסיע אותם לעבודה, לאיזה מקום, יש לו מלא נשים קבועות שנוסעות איתו באוטובוס. התקשר אליו חבר שלו מגרמניה, מברלין, אומר לו שהוא חזן, והם ביקשו ממנו שישיר להם איזה שיר ביידיש, אני לא יודע איזה, מה מלוש, אני לא יודע, וי מאמי, אני לא יודע איזה שיר ביידיש. אמר לו, אני חייב לשיר, אני לא יודע טוב את המילים, תלמד אותי. האוטובוס, נהיה אוטובוס מזמר. ואז הוא היה שר לו כל יום את הקטע, בטלפון היה מדבר איתו בשעת הליגה, והוא היה שר לו, והוא היה מקליט, והוא היה חוזר, הוא אמר לו, אני רושם את המילים, המסביר את המילים, והוא נוסע ושר לו. הנהג לא שם לב, כל האוטובוס שומעים פתאום שירה, נוסעים עם שירה, חזנות. הייתה שם אישה אחת רוסייה, שהאישה הזאת ישבה בתוך האוטובוס, והיא בוכה. היא ניגשת אליו ואומרת לו, החזרת אותי 70 שנה אחורה. אבא שלי ישר לי ואמא שלי שרים לי את השיר הזה כשהיית הולכת לישון. אני זוכרת את אמא שלי מדליקה את הנרות ושמה מטפחת על הראש. היא ניגשה לבעלה, היא נשואה לגוי, ויש לה בת, הבת יהודייה. היא אומרת לבעלה, אני רוצה להדליק נרות כמו אמא שלי. מה למה? אמרת, אני רוצה מטפחת. אני רוצה את התפילה כמו שאמא שלי עשתה. אמר לה, עד כאן. תדליקי, עד כאן. לא רוצה שתראי לי כמו שהם. התחילו לריב, התגרשו. אומר, התגרשו, הלכה לסמינר, היא והבת שלה חזרו בתשובה. הבת שלה התחתנה עם בחור שומר תורה ומצוות. אומר, מאיפה זה יצא? מאוטובוס מזמר. אתה חושב שאיזה יהודי בברלין צריך איזה קטע חזנות שתלמד אותו. מכל החזנים בעולם הוא מצא לו נהג אוטובוס. ומי נוסע באותו אוטובוס? בדיוק אותו אדם. כדי לקחת אישה ושמה עבודה, לרומם אותה, להעלות אותה. שהיא הלכה עם זה כלי, נפרדה מבעלה הגוי, הולכת לבד. זכתה לחתן, תלמיד חכם, זכתה לבית מיוחד. נדע כולנו שאם אנחנו רוצים לגדול, אם רוצים לצמוח, ללכת עם זה כלי, לדעת לברך את השם, לחפש להיות כמו אותו עץ השדה, להבין כמה אנחנו יכולים, והקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שפע, ברכה והצלחה, אמן ואמן.